תודה רבה, אדוני היושב ראש. את הנאום הבא כתבה לי רותם צליה, כאשר נשואה לעידן, איש קבע שהשתחרר רק לפני מספר חודשים משירות קבע. בשביעי לאוקטובר מעל 300,000 משרתי מילואים עזבו את בתיהם ומשפחותיהם ונקראו להגן על הבית של כולנו. אותם גיבורים הותירו את משפחותיהם, בנות ובני הזוג, והתפנו למשימה בידיעה שיש להם גב חזק ותומך בבית. גם עידן נמצא במילואים, החל מאותה שבת, השביעי לעשירי, משעות הצהריים, בתפקיד מסווג, שלי אין שום מושג מה עושה, איפה הוא נמצא, ובעיקר אין לי את היכולת לתקשר איתו. בחודש הראשון למלחמה, כמעט ולא הגיע כלל הביתה. נשארתי לבד עם שלושת ילדינו ללא מסגרת, שהילדה הגדולה שלנו בת החמש, עם צרכים מיוחדים, עיכוב התפתחותי ותסמונת נדירה, הגדרה יבשה לאתגרים גדולים, והבן הקטן שלנו בן שנה. שבועיים לאחר שנפתחה המלחמה, הוצא לי לצאת לחל"ת רטרואקטיבית ולהשתמש בכל ימי החופשה שצברתי. ההכנסה שלנו נפגעה, המסגרות של הילדים, על אף שלא פעלו, המשיכו לגבות תשלום כרגיל. נשארתי בבית עם הילדים, עם האתגרים ועם התשלומים. לאחר שהילדים חזרו למסגרות, הוקטנה משרתי. נשות המילואימניקים באותה הרוח בדיוק, ומאז ועד היום נשארות בבית, ובגבורה מחזיקות את המשפחה, הילדים והבית עם כל העומס שנגזר מכך. לצערנו בחודשים האחרונים, וגם עם פרוץ המלחמה, אנו נחשפים למגמה מדאיגה שהולכת ומתרחבת, הוצאת נשות המילואימניקים לחל"ת. החל"ת הפך למנגנון קל ופשוט עבור המעסיקים בכל תקופת משבר מזדמנת. וגם כעת, עם פרוץ המלחמה, המעסיקים לא היססו, המתינו והוציאו לחל"ת נשים רבות של משרתי מילואים. בפועל מדובר בפיטורים שקטים. החוק לא מגן מהוצאה לחל"ת, והן נותרות ללא הכנסה, ללא אופק תעסוקתי, ללא זכויות סוציאליות ומקצועיות, ובעיקר ללא כל ודאות לגבי המשך יכולתן לחזור למעגל העבודה. מחד הן מנועות מלחפש עבודה, ומאידך נשארות ללא הכנסה, ורבות מהן אף לא עומדות בקריטריונים לקבלת דמי אבטלה. כאמור, הפגיעות הכלכליות קשות מאוד, וכך גם הפגיעות התעסוקתיות. אך לא פחות חשוב מכך, הפגיעה המורלית בנשות המילואים אשר נמצאות בחזית העורף, אשר נותרות מאחור ללא כל התייחסות ראויה מצד המעסיקים וללא כל רשת ביטחון תעסוקתית מצד המדינה. מדובר בתקופה ארוכה שעוד לסיום הנושא, החל"ת הופך והולך להיות השוק השחור של שוק העבודה, וכדי לא לתת לנושא הזה להמשיך ולגדול, וכדי לתת מענה הולם ורשת ביטחון טובה מודקת עבור נשות המילואים וכל נפגעי החל"ת, בכלל יש צורך בתיקוני חקיקה מיידיים שלא ישאירו מקום של ספק ויצילו את נשות המילואים, משרתי המילואים, מהפגיעות הקשות הללו, ללא כל מוגנות בחוק בנושא החל"ת. נשות המילואים ימשיכו להיפגע באופן קשה, וההשלכות לכך מרחיקות לכת. משרתי המילואים ונשות המילואים הם גוף אחד, ומחובתנו לשמור על התא המשפחתי שלהם חזק, כדי שיהיה לכולנו לאן לחזור. תודה רבה, חברת הכנסת.